ברוכים המצטרפים לתוכנית בראש יהודי ברשת מורשת של כל ישראל. כאשר עובד ההייטק מתקבל לעבודתו, הוא מקבל תחושה שהוא הגיע למנוחה ולנחלה מבחינת איכות חייו. הוא מקבל שכר יפה, רכב, הטבות, סטטוס. אך מה קורה במקרה של מחלה? שלום למר ניסן לוי, בעל סוכנות פיתוח מגן לוי, שהקים פרויקט חדש, גנטק. ערב טוב מאזינים יקרים. לפני כ8 חודשים אשתי חלתה במחלה קשה, שזה ברם ביום בהיר, פתאום גילו בקיבה תאים לא טובים, וזה שלח גרורות לשחלות. כל החיים שלנו השתנו, היא כמובן נאלצה להפסיק את מקום העבודה שלה, טיפולים כימותרפיים וכולו. המשפחה נכנסה לשגרה שונה לחלוטין ממה שהיה לנו קודם. ברוך השם, יש לנו 5 ילדים. אני כמובן מלווה את אשתי מהרגע בכל התהליך, 24 שעות, שהמטרה היא הברורה שלנו בעזרת השם לצאת מהדבר. חלק מהעניין, נכנסנו פנימה לתוך הכיסויים הביטוחיים שלה, ולתדהמתנו, בהפתעתנו, ראינו שבתחום המחלות הקשות יש לה כיסוי בסך הכל ל-25,000 שקל. אשתי עובדת בתחום ההייטק, והיה נוח להבין שבעצם היא מכוסה בצורה מלאה. הדבר יותר מחמיר, שאני בעצם בעל סוכנות פיתוח, בן 45, אני ותיק בענף, אבל האשליה הזאת שעובדי ההייטק מכוסים בצורה מלאה, עשה גם אותי. זה הוביל אותי בעצם להיכנס לפרויקט שבעצם בא להפיג את האשליה הזאת של אנשי ההייטק. מעבר לכך, לפני 6 חודשים, גם אחות שלי, גדולה ממני ב10 שנים, חלתה במחלה קשה, גם מתמודדת עם הדבר, גם היא הייתה בתחום ההייטק. אילולא ממש הצגתי לה לפני 3 שנים באופן עוצמתי לחסות את עצמה בכיסויים נוספים, היא הייתה היום ממש קורסת, שקיבלה מאות אלפי שקלים, וזה מה שמאפשר לה כרגע בימים אלה להתמודד ולצאת להחלמה בעזרת השם. כל שני המקרים הללו הייתי בטוח שאנחנו יחידים בעולם, אבל התחלנו טיפה בחולים, היכרויות עם אנשים נוספים וכולו, פתאום התחבר העניין שאנשי ההייטק דווקא הם בטוחים שהם ובני משפחותיהם מכוסים בצורה מלאה בתחום הביטוחי, אם זה מחלות קשות, אם זה סיעוד ואם זה ביטוחים פרטיים, בריאות, תרופות שלא בסל. הדבר הזה הוביל אותי בעצם להקים את המגנטק, שזה בעצם פרויקט שבא טיפה להפיג את האשליה שאנשי ההייטק מכוסים עד הראש, כל הנושא הביטוחי. בשם זה בעצם כינסתי את כל הסוכנים בקבוצה אצלי, בפריסה ארצית, ובנינו ביחד את הפרויקט הזה, שהוא יאפשר בעצם לשבת עם אנשי ההייטק בצורה מסודרת, לעשות להם פיתור דרכים מסודר לכל הפיתוחים שלהם, ולשים להם מראה מול העיניים. כמו כן אנחנו פונים עכשיו למנהלי כוח אדם בחברות ההייטק, שהם שומרי הסף, כי איש הייטק מקבל משכורות גבוהות, תנאים מיוחדים, מתנות בחגים. אני מניח שהוא, כמו רעייתי ואחרים, בטוח שהוא מכוסה, ואם היו צריכים לחסות אותו אז היו אומרים לו. ולא כך הדבר. ולשם זה יצאנו בפרויקט הזה להביא לידיעת האנשים שיוכלו לדאוג, לפחות לדעת מה הם, בני משפחותיהם וילדיהם מכוסים בעשרות שקלים שצריך להוסיף, על מנת להגן על עצמם בצורה הטובה ביותר, חס וחלילה, בעקבות מקרה פיתוח שכזה, בעקבות מקרה מצב שכזה. תודה רבה לכולם. ניסן לוי משיק פרויקט חדש, מגן טק לעובדי הייטק, תודה רבה.